שאלת למה החיות בוכות, האם שרת פעם עם קולות היער. אנו נתגבר, לי אתה חבר, אהבה נולדה. עולם חדש, שעד האופק מתמלא, מכאן הרבה דברים מתבהרים, ולי עולם חדש נפתח איתך. אני שורפת לחיים של טעם, מלא עניין והרפתקה, ויהיה זה די נחמד אם אפגוש את האחד. מזהיר שהוא עליי לא ישמור, תוך החדר אנשים שואלים כבר איפה את, תומכים בי כאן, לא מסוגלת עוד, אני רוצה מאוד להיכנס, בסוף נותרנו שתינו, אז בוא אמתין, מה נעשה אחר.